שלום לכולם, אני עמית ואני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. היום אנחנו הולכים לדבר על יכולות מחשוב מקביליות שקיימות במטלאב, ואני הולכת להראות לכם איך תוכלו ליישם אותם לתוך החישובים שלכם. אבל קודם אני רוצה שנבין מה זה אומר חישוב מקבילי. אז אנחנו נתחיל במקום האהוב עליי, ונגיד שעכשיו אנחנו בדיוק חושבים מה בא לנו לאכול ולהזמין לתוך ההמבורגר שלנו, ואנחנו מזמינים במקביל את ההמבורגר, את 10 המבורגרים שלנו, וזה כיף לנו גם ההזמנה שלנו יצאה לדרך. אז איך אתם חושבים שמכינים את זה? 10 המבורגרים זה די הרבה, ואנחנו 10 אנשים שממתינים במקביל, אז יש הרבה גורמים שצריך להתחשב בהם, ובאמת יש כמה דרכים, ואנחנו נדבר על 2 מהם. דרך הראשונה היא להכין אותם אחד אחד, רק אחרי שכל 10 המבורגרים מוכנים, להוציא את המנות. אבל בהקשר של המבורגרים ולאכול ביחד זה קצת פחות כיף, נכון? כי חלק יקבלו את זה קר, חלק יקבלו את זה חם, לא ממש נעים. הדרך השנייה היא לפתוח פס ייצור, לעבור רכיב רכיב בהמבורגרים שלנו באופן רוחבי. אז בעצם לחמניות, חסה וכו', ומכינים את הכל ביחד, מוציאים את כל ההמבורגרים במכה אחת. זו באמת דוגמה אחת לפעילות שאנחנו די רגילים לבצע, הכנת אוכל. וגם כאן אנחנו יכולים לראות שיש לנו את האפשרות לעשות את אותו דבר, או שלב אחרי שלב עד לסיום המשימה, או כל פעם לסיים שלב ושלב במלואו, עד שנסיים את כלל המשימות יחד. אז למה בכלל ללכת בכיוון הזה ומה היתרונות שיש לנו בחישוב מקבילי? כשאנחנו עובדים על אלגוריתמים שמשלבים הרבה מאוד חזרות, זאת אומרת הרבה מאוד חישובים עם הרבה איטרציות, ומדובר כמובן בחישובים שהם מאוד מורכבים, יש איזושהי מחשבה שאם אנחנו נעשה שימוש בחישוב מקבילי אנחנו נוכל להאיץ ביצועים. באופן עקרוני זה נכון, אבל אנחנו חייבים להיות בתנאים מתאימים כדי ליישם את זה, גם מבחינת החומרה שלנו וגם מבחינת התוכנה. לאחר שכבר החלטנו שאנחנו עוברים לחישוב מקבילי, אני רוצה להסביר למה MATLAB היא הסביבה לעשות את זה. כשאנחנו רוצים להעביר את הקוד שלנו לחישוב מקבילי, ואנחנו עדיין נמצאים בתוך סביבת MATLAB, יש לנו איזשהו יתרון. אנחנו מכירים את הקוד, אנחנו עבדנו עליו, אנחנו כבר פיתחנו אותו. כל מה שאנחנו צריכים זה להעביר אותו לחישוב מקבילי, וכדי לעשות את זה נדרש לשנות רק מספר שורות, ובעצם לנצל את היכולות של חישוב מקבילי לטובתנו. אין לנו צורך להתחיל לכתוב הכל מחדש, אנחנו רק צריכים לעשות את ההתאמות בתוך הקוד. רמת הידע הטכנותית שלנו לא תשפיע על יכולות המעבר בין חישוב טורי לחישוב מקבילי, זאת אומרת אנחנו לא צריכים להיות מתכנתי על כדי לדעת איך לעשות את זה. ואחרי שאנחנו נצליח לעבור לחישוב מקבילי ונראה את הערך שיש במעבר מבחינת שיפור זמני חישוב, קבלת תוצאות מהר יותר, MATLAB יאפשר לנו לעשות סקייל-אפ מסביבת המחשב האישי לסביבות חומרה חזקות יותר כמו שרתים, עננים והכל בלחיצת כפתור. נגישות היא מילת המפתח כאן. ההנגשה של סביבת העבודה תאפשר לכם להתעמק יותר במחקר ובפיתוח ולא באיך אנחנו כותבים ואיך אנחנו מיישמים. כל הזמן יכול להיות, שפנוי לכם יכול להיות מתועל למה אנחנו רוצים לפתח ולא לאיך אנחנו רוצים לפתח. ובכללי, time is money. כולנו מתמודדים עם המון המון דאטה, עם חישובים שהם מאוד מורכבים, ויש לנו בעיות שונות ומגוונות. המחנה המשותף של כולנו הוא הרצון להצליח לבנות משהו שהוא אמיתי, מוצלח, עומד בסטנדרטים של ביצועים ובסטנדרטים של מהירות שקיים כיום בשוק. כשאנחנו חושבים על האצת ביצועים, קודם כל אנחנו ניקח צעד אחד אחורה וננסה להסתכל ביחד על התמונה הגדולה. אמנם השינויים בין הרצה טורית והרצה מקבילית הם לרוב מינורים, אבל מומלץ קודם כל לעבור על סוג של צ'קליסט ולוודא שהקוד שלנו כתוב כמו שצריך. באופן כללי אנחנו תמיד נשאף לאופטימיזציה של הקוד שלנו, גם בהרצה טורית אנחנו רוצים לקבל את הביצועים המקסימליים. אז בואו נדבר על מה MATLAB נותן לנו כחלק מהכלים שזמינים. הכלי הראשון, כמו שאתם רואים, הוא אפיון קוד. הקוד אנלייזר נותן לנו אפיון סטטי שתמיד רץ ברקע, הרוב הפעמים אנחנו פשוט ניישם את ההערות אפילו מבלי לדעת ולשים לב אליו.
אנחנו נקבל חיווי על סינטקס שגוי, אנחנו נקבל חיווי על התראות של בעיית הרצה, או על כל מיני הערות לשיפור, וכל זה עוד לפני שהתחלנו להריץ את הקוד. הדבר הבא שאנחנו יכולים להשתמש בו, והוא כלי יותר מתקדם, הוא באמת הפרופיילר, שזה אפיון ומעקב של זמני ביצוע הקוד. אנחנו יכולים לדבג ולאפטם את ההרצות שלנו דרכו. אנחנו צריכים להפעיל אותו לפני שאנחנו מריצים את הקוד, והוא מאוד מאוד שימושי, כי הוא מאפשר לנו לזהות צווארי בקבוק שאנחנו צריכים להתייחס אליהם ולטפל בהם בתוך הקוד שלנו. אחרי שאפיינו את הקוד וזיהינו איפה צווארי הבקבוק, יש שיטות שונות שאנחנו יכולים לנקוט כדי לעשות אופטימיזציה. הדבר הראשון הוא שבאופן כללי, למי שלא יודע, MATLAB היא שפה של זיכרון דינמי. מה זה אומר? זה אומר שאין שמירת מקום עבור משתנים מראש. כל משתמש שאנחנו מייצרים יתפוס את המקום בזיכרון במהלך זמן היצירה שלו בהתאם לסוג והגודל. לכן, אם אנחנו מעדכנים את הגודל של המשתנה במהלך כל איטרציה, כל שינוי מחדש יצריך שמירה מחודשת בתוך הזיכרון, ויש לנו את האפשרות להקצות זיכרון מראש ולשמור מקום מתאים למשתנה כשאנחנו יודעים מראש את הגודל והסוג שלו. תחשבו על זה בצורה פשטנית יותר. אולם קולנוע. יש לי 50 מקומות סך הכל. 40 אנשים קנו כרטיסים. הסיכוי שלכולם יהיה נוח אם אין הושבה מראש הוא יחסית קטן, נכון? תחשבו, אתם הולכים לסרט, אתם הולכים עם מישהו אחד בקבוצה, מה הסיכוי שאם כולנו נגיע ביחד בשעת ההקרנה, כולנו נמצא מקומות ויהיה לנו טוב, אף אחד לא ייקח כיסא נוסף, לא יהיו קבוצות מפוצלות, ולכן אנחנו עושים הקצת מושבים מראש כשאנחנו קונים את הכרטיס. לעשות פרה-לוקציה אומר שאנחנו אומרים לזיכרון להקצות מקום שמור למשתנה, וככה אנחנו לא מבזבזים זמן נוסף על חיפוש של מקום מתאים לאותו משתנה בזיכרון. הדבר השני שאנחנו יכולים לעשות זה וקטוריזציה. וזה כל הקטע של MATLAB, לפעמים אנחנו שוכחים את זה. MATLAB היא שפה שנוצרה לחישוב של בעיות אלגבריות. יש לנו הרבה מטריצות והרבה וקטורים, ולכן היא אופטימלית בחישובים כאלה. אז לפני שאנחנו עוברים באופן מיידי לחישוב מקבילי, אנחנו תמיד נעשה את הבדיקה הזאת של הקוד שלנו ונראה שבהרצה טורית הוא אופטימלי לחלוטין. בהמשך אנחנו נראה בדיוק מה זה אומר חישוב מקבילי ואיך זה עובד במטלאב ולמה זאת אחת הטכניקות לשיפור ביצועים. אז על מה אנחנו הולכים לדבר היום? אנחנו נתחיל בלדבר על איך אנחנו מנצלים את הכוח המחשובי שקיים לנו במחשב שלנו, ה-PC שלנו. אנחנו נעבור לדבר על איך אנחנו מריצים הרצות גם על ה-GPU במידה והוא זמין, ואנחנו נדבר על ההבדלים בהרצה על GPU לבין CPU, ומתי מתאים שימוש בכל אחת מהגישות השונות. לאחר מכן אנחנו נדבר מה עושים כשיש לנו יותר מדי דאטה ברמה של ביג דאטה, ואין לנו מספיק זיכרון כדי להביא את כל המידע הזה לתוך המערכת, ואיך אנחנו מתמודדים עם זה. ולבסוף אנחנו נעשה סיכום ונדבר על המשאבים הנוספים שעומדים לרשותכם. חשוב שתכירו שיש פונקציות built-in של MATLAB שכבר מיושמות באופן של מולטי-טרדינג, כלומר הן משתמשות בספריות שרצות באופן מקבילי בכל אופן. אם יש לנו מכונה או מחשב שמכיל מספר ליבות, אוטומטית באופן דיפולטיבי אותן פונקציות ירוצו באופן חישוב של מולטי-טרדינג. יכול להיות שאתם כבר מכירים פונקציות כאלה, זה מדובר בפונקציות של אלגברה ליניארית, חישובים נומריים, כמו FFT וסורט לדוגמה, וזה משהו שאתם תראו, אתם לא צריכים לעשות שום דבר, הם באופן טבעי כבר פועלות בהרצה מקבילית. מעבר להרבה פונקציות שמיושמות באופן של מולטי-טרדינג, יש לנו גם תמיכה נרחבת של ניצול ליבות בטולבוקסים באופן שהוא אוטומטי. כך שיכול להיות שפונקציות מסוימות הם חלק מהטולבוקס שאתם משתמשים בו, והם אלה שיוצרים את צוואר הבקבוק בקוד, וכל מה שאתם נדרשים בתור המשתמשים הוא לסמן או בלחיצת כפתור, או להוסיף איזשהו פלג בהרצת הפונקציה, כך שמה שיקרה זה שאותה פונקציה תופעל על מספר ליבות, והחישוב יהיה חישוב מקבילי. אז אתם לא נדרשים לעשות כמעט כלום, ועדיין מצליחים להאיץ את החישוב.
לרוב, כשאנחנו רוצים לדון בחישוב מקבילי, אנחנו עוסקים ב-Parallel Computing Toolbox שמותקן על המחשב האישי שלנו, מחשב ה-PC. על אותו מחשב יהיה לנו MATLAB, נתקין את הטולבוקס של ה-Parallel Computing Toolbox ונקרא לו Client. מבחינתנו זה שולחן העבודה בו אנחנו פותחים את המטלאב וממנו אנחנו מריצים את הסקריפטים. הרעיון של חישוב מקבילי קורה לליבות של המחשב, שבמטלאב אנחנו נקרא להם וורקרים. אותן ליבות יהיו משויכות להרצה המקבילית ויקבלו מאותו קליינט את אותן פקודות שהן צריכות לחשב ולהחזיר בסיום. ככל שאנחנו יותר מנוסים, אנחנו יכולים להשיג יותר שליטה על הוורקרים. ואיך עושים את זה בפועל? נוכל להפעיל את הפארלל פול, מאגר ליבות, בקלות בלחיצת כפתור למטה במטלאב. או שאנחנו נוכל להשתמש בשינוי סינטקס קל, כמו החלפה של לולאת פור אל לולאת פאר פור, פארלל פור. ואיך זה ייראה מאחורי הקלעים הביצוע עצמו? במחשב שמכיל 4 ליבות, אלה הם הוורקרים שלנו, נוכל לשלוח מהקליינט את החישוב במקביל לכל אחד מהוורקרים. ברגע שהחישוב יסתיים, כל אחד מהוורקרים יחזיר באופן אוטומטי את החישוב לקליינט, וכך אנחנו בעצם מבזרים את המטלות שלנו אל הליבות השונות. אחת הפעולות הנפוצות ליישום של חישוב מקבילי היא באמת לולאת הפרפור, שדומה ברעיון שלה ללולאת פור, כמו שראינו מקודם. הביצוע הוא קצת שונה. מי שיכל לשים לב, ראה שסדר ההחזרה של המשימות שנשלחו על הוורקרים השונים לא היה טורי, זאת אומרת הוא היה מבוזר. ובואו נראה איך זה נראה במטלאב. הרצה של לולאת פור רגילה, סדר האיטרציות יישאר קבוע כמו שאנחנו מצפים, ולוקח כ-10 שניות להריץ. אנחנו יכולים לראות את המאפיינים של הפול שלנו, שמכיל 4 וורקרים ורץ לוקלית על המחשב שלי, ואם אני מריצה עם פקודת הפרפור, אני יכולה לראות שסדר האיטרציות כבר לא קבוע, וגם שזה לוקח כמחצית מהזמן. אם לא הייתי פותחת את הפרלל פול מראש, מה שהיה קורה זה שהקוד היה מזהה את פקודת הפרפור ופותח אותו בהתאם להרצה. יכולת נוספת שעומדת לרשותנו היא הפונקציה של הפרפבל, בקיצור לפרלל פבל. כאן המבנה מאוד דומה ללולאת פרפור, כי יש לי ניצול של וורקרים להרצה של מספר משימות במקביל, אבל ההבדל הוא שניתן לבצע את השימוש בפרפבל על פונקציות בלבד, בניגוד לפרפור שהוא חלק מסקריפטים או פונקציות, ומה שהוא נותן לנו זה לשימוש אסינכרוני והשארת עמדת המחשב שלנו הלוקלית פנויה, זאת אומרת הקליינט שלנו יהיה פנוי להמשך ביצוע פעולות שונות, כשברקע הוורקרים עובדים על מה שאנחנו מנסים ליישם. אז מה שקורה זה שבעצם נוצר לי תור של משימות שממתינות ועוברות לוורקרים. כל פעם שמתפנה וורקר, העבודה הבאה בתור עוברת אליו, מה שאומר שיש לי פה גם שימור של סדר בניגוד לפרפור, ואחרי שנוצר לי התור הזה, אני יכולה לקחת את מטלאב ולעשות עליו איזה פעולות שאני צריכה מבלי לחכות שכל החישובים ייגמרו. ברגע שכל החישובים נגמרים, אני אשתמש בפקודת Fetch Next, ואמשוך בחזרה את התוצאות אליי. בנוסף, יש לנו אפשרויות מתקדמות יותר של הוספה או מחיקת משימות מהתור, אז יש לנו שליטה על התהליך. עד לנקודה זו, אנחנו דיברנו על תמיכה אוטומטית ומובנית של חישוב מקבילי, ועל יכולות חישוב מקבילי לתוך הקוד בעזרת לולאות. חשוב לי שתכירו שהפרלל קומפיוטינג טולבוקס מציע לנו גם יכולות מתקדמות שכוללות שליטה על הקונפיגורציה של הוורקרים, על התקשורת שלהם ויכולת העברת המידע. יש לנו אפשרות גם לחלק מטריצות ומערכי נתונים בתוך הזיכרון בין מספר ליבות, ובכללי יכולות של עבודה עם הרבה מאוד דאטה. על כל היכולות המתקדמות האלה אתם תוכלו לשמוע בוובינר הבא שיערך ב-4 בנובמבר, ושם אני אתן דגשים הרבה יותר מעמיקים על חישוב מקבילי.
בנוסף, אתם מוזמנים גם לשלוח לי מייל אם יש לכם איזה שהם שאלות, המייל שלי נמצא בתחילת המצגת. עד עכשיו אנחנו דיברנו על האצה בעזרת חישוב מקבילי על מספר ליבות, כשאותן ליבות היו הליבות של ה-CPU, ה-Central Processing Unit. אבל אנחנו גם נרצה לנצל את הכוח המחשובי של ה-GPU להאצת ביצועים, שהשימוש ב-GPU מתאפשר כשיש לנו את ה-Parallel Computing Toolbox. GPU, שזה Graphical Processing Unit, מורכב ממאות עד אלפי ליבות, ויש הרבה מאוד סוגים שלו. הרצה של כל MATLAB על GPU יכולה לעבוד ב-GPU של חברת NVIDIA בלבד. ה-GPU נועד כדי לזרז פעולות אריתמטיות על כמויות גדולות מאוד של דאטה, ואני מדברת על ביג דאטה. הרעיון הוא שיש לנו רצף מסוים של פעולות, וכל ליבה מריצה במקביל את אותו רצף על מקטע אחר של הדאטה. אחת ההגבלות שקיימות כאן היא תעבורת המידע בין ה-CPU ל-GPU, וזה משהו שאנחנו צריכים לשים לב אליו. החישובים שנעשה צריכים להיות מספיק אינטנסיביים כדי להתעלות על הזמן שנלקח מתעבורת המידע. ובנוסף, גם כאן חשוב לשים לב שהאיטרציות הן בלתי תלויות כמובן. דוגמה קלאסית לשימוש מעולה ב-GPU היא חישוב של FFT, ולרוב אנחנו נראה האצה משמעותית כשאנחנו מדברים על מטריצות גדולות. יכולת חשובה מאוד שמטלה מספקת לנו היא העובדה שאין הרבה שינוי בכתיבה, ושיש תמיכה שגדלה מגרסה לגרסה בפונקציות המובנות, שזה חשוב מאוד כי נוכל להשתמש ביותר פונקציות ליישם את מה שאנחנו צריכים מבלי מאמץ. גם בשימוש ב-GPU יש לנו תמיכה מובנית באפליקציות מרובות שיכול לתרום להאצה משמעותית בהרצת האלגוריתם שלנו. אז כמו שציינתי, לא כל הבעיות שקיימות הן בעיות שמתאימות לחישובים על גבי ה-GPU, אבל בעיות אידיאליות לחישובים על ה-GPU הן בעיות של חישובים וקטוריים או מטריציונים גדולים מאוד, על החישובים שלנו להיות בלתי תלויים, כלומר שנוכל לפרק את החלקים ולשלוח לכל יחידה בנפרד, כך שכל חלק מחושב באופן מקבילי. אנחנו נראה ביצועים אופטימליים כשכל הליבות פועלות במקביל על אותו חישוב ומנצלות את הכוח הטבעי שה-GPU מציע לנו. על החישובים שלנו להיות חישובים מאוד אינטנסיביים, מה שאומר שזמן החישוב צריך להיות משמעותית גדול יותר מהזמן שלוקח להעביר דאטה בין ה-workspace לבין ה-GPU. בכללי, GPU מעביר דאטה מהר מאוד בינו לבין עצמו, אבל הרבה יותר איטי בכל הנוגע לתקשורת עם ה-CPU. כאן, בדוגמה שאנחנו רואים על המסך, אנחנו יכולים לראות שאם אנחנו מתחילים בייצור מערך על גבי ה-CPU, אנחנו נוכל להשתמש בפקודת ה-GPU Array כדי להעביר את המידע אל ה-GPU, נוכל לחשב FFT על גבי המטריצה ב-GPU, וכשהחישוב יסתיים, נשתמש בפקודת Gather על מנת להחזיר את המידע אל ה-CPU. שימו לב אפילו לסמנטיקה של הכתיבה, כמעט שום דבר לא משתנה. הפונקציה FFT מזהה לבד שהמערך שאוזן הוא מערך מסוג GPU Array, ולכן יודעת להפעיל את החישוב על גבי ה-GPU ולא על גבי ה-CPU. נוכל לנצל את היכולות המתקדמות של MATLAB עבור משתמשים שהם מתחילים וגם מנוסים להתנהלות עם ביג דאטה. עומדים לרשותנו שני משתנים, Data Store ו-Toll, ובעזרתם אנחנו נוכל לגשת למידע שלא ניתן לאחסן בתוך הזיכרון. תחשבו על זה כמו פוינטר. נוכל להשתמש בפונקציות ואופרטורים על גבי הדאטה סטור והטול בדיוק באותו אופן עבודה כאילו הם בתוך הזיכרון של MATLAB. אז איך אנחנו עושים את זה? כשיש לנו מאגר של נתונים שלא ניתן לטעון לסביבת העבודה, אנחנו נרצה להשתמש בטול הרי. אנחנו נבנה דאטה סטור, שזה בעצם פוינטר למיקום של הקבצים, על גביו נייצר משתנה מסוג toll array, שאותו אנחנו יכולים לדמיין כשרשור ורטיקלי של כל הקבצים, כמו שאנחנו רואים פה בתמונה. וכך אנחנו נוכל לבצע את אותן פעולות שרצינו לבצע על כל קובץ בנפרד, באופן שהוא רציף וישיר, מבלי שאנחנו טוענים אותם ביחד אל MATLAB באופן ישיר. התהליך עיבוד קורה באופן אוטומטי, כשיש לנו שבירה לסטים של מידע, כשכל פעם מתאפשר חישוב ועיבוד של כל מקטע. עבורנו זה שקוף. אנחנו לא מודעים לחלוקה הזאת או שולטים בה.
להפך, אנחנו מתייחסים לאופרציה כאילו המשתנה מתאים לזיכרון ועובד כרגיל. המשתנה של טול זמין תמיד, אבל כשיש לנו Parallel Computing Toolbox, אנחנו יכולים להשתמש בעיבוד מקבילי על כל אחד מהמקטעים, כי כל מקטע הוא בלתי תלוי באחר. ואז אנחנו נשתמש בליבות הפנויות, נעשה את החישובים באופן שהוא מקבילי. אם אנחנו רוצים, אין בעיה אפילו לעשות scale-up ולהשתמש בהרצה על קלאסטרים בעזרת ה-MATLAB Parallel Server. אז בואו נסכם. אני מקווה שהצלחתי להראות לכם איך MATLAB הופך את העבודה שלנו לקלה יותר ומאפשר לנו לנצל בקלות כוח מחשובי וטכניקות חישוביות, כך שנוכל להתמקד יותר בפיתוח של המחקר והאלגוריתם שלנו. כמו שראיתם, אין צורך להיות מתכנתי על ולדעת הכל על חישוב מקבילי, על מנת שנוכל להתחיל וליישם את זה בחישובים שלנו. יש לנו דרכים לשפר ולהשתפר וללמוד יותר על איך נוכל ליישם טכניקות מתקדמות ולקבל עוד יותר שיפור בביצועים. שוב, אתם כמובן מוזמנים לחלק השני בסדרה של הוובינרים, בו אנחנו נדבר יותר לעומק על טכניקות עבודה מתקדמות להרצה מקבילית. לרובנו יש כיום כוח מחשוב זמין במחשבי ה-PC שלנו, בין אם מדובר על מספר ליבות או GPU זמין. תנצלו את זה, תשתמשו בכלים שדיברנו עליהם היום ותנסו לראות איך אתם מכניסים את זה לתוך שגרת העבודה שלכם. אחר כך בקלות ובלי שום שינויים באלגוריתם עצמו תוכלו לעבור לסביבת עבודה על קלאסטרים, שרתים או על גבי ענן. אז מה עומד לרשותנו? כמובן האתר של MathWorks מכיל בתוכו הרבה מאוד דוגמאות והרבה מאוד הסברים על גבי כל הפונקציות שזמינות לנו. אתם יכולים להיכנס לשם ולקרוא ולהבין איך אתם יכולים להשתמש בכל מיני פונקציות ולהטמיע את זה בתוך ה-workflow שלכם. בנוסף, אני רוצה להזמין אתכם לבוא ולצפות בוובינרים שאנחנו עושים ומעלים לערוץ היוטיוב שלנו. אתם מוזמנים להירשם ולקבל התראות כשעולה תוכן חדש. וגם אני מזמינה אתכם לפנות לאתר שלנו, אתם יכולים גם לראות את הוובינרים העתידיים, יש לנו בלוג שאנחנו מעלים אליו כתבות על חידושים ויכולות נוספות, ולאלה מכם שנמצאים בהחזקה, אתם מוזמנים לפנות אלינו גם דרך התמיכה, אם יש דברים שאתם לא מצליחים ליישם או נתקלים בבעיות, אנחנו כאן בשבילכם. תודה רבה על ההקשבה, אני תכף אעבור על השאלות, אבל אם יש שאלות נוספות, אתם יכולים גם לפנות אליי במייל שמופיע במצגת.